שלום וברוכים הבאים לתוכנית לחיות עם הזמן. איתנו היום באולפן אורח מר פול שביב, מנהל בית הספר התיכון המוכר לכולנו, בית ספר צ'אט, ואנחנו היום נשוחח איתו באותה מסגרת של לחיות עם הזמן. בדרך כלל לחיות עם הזמן זה עם פרשת השבוע, אבל נושא של חינוך הוא תמיד על הפרק, וגם פרשת השבוע, בפרשת ויצא, הקמת עם ישראל, הקמת דור יהודי, דווקא בגולה. יעקב אבינו הקים את משפחתו, את השבטים, דווקא בהיותו בחרן, התמודד, יצר מגן מפני השפעות זרות, והקים את השבטים לתפארת. אז הנושא של חינוך הוא הנושא של השבוע. נחיה עם הזמן, עם הפרשה. שלום לך. שלום. תודה שאתה איתנו. אין שום בעיה, אני מאוד שמח. אני גם מנוי ל... ערוץ 635, אנחנו מסתכלים בזה, אני ואשתי, כל הזמן, ואני מאוד שמח להיות באולפן. יופי, תודה. אנחנו משוחחים בעברית, מפני שהצופים שלנו, קהילה ישראלית דוברי עברית. בסדר גמור, אני במקור אנגלי, אז אפשר לשמוע את זה מהמבטא, אבל גם אשמח לדבר בעברית. ישנם הרבה שכבות בקהילה הישראלית. אלו שהיגרו לפני שנים רבות, אלו שהיגרו לאחרונה, ונושא משותף לכולם זה ההתמודדות עם נושא החינוך. הייתה לנו כאן שיחה מעניינת עם מר אפשטיין מה-Board of Education, ודיברנו על הבעיה של העלות, השכר לימוד הגבוה. אולי לא נשוב לזה היום, אבל ישנה בעיה עם הדור היותר חדש, המהגרים בכמה שנים האחרונות, שהם לא מוצאים את מערכת בית הספר או בתי הספר כמתאימה ומקבילה למה שהם הורגלו בארץ. הדבר מאוד מפחיד כשחושבים על זה, שיגדל דור ללא חינוך יהודי. ולכן אנחנו רוצים לטובת הצופים לתת כמה שיותר מידע, חומר למחשבה, ואולי גם גישה להמשך שיחה. אז הייתי רוצה באמת, אם תוכל לפתוח, איך אתה רואה בבית הספר, ממבט כמנהל בית הספר, את הפער בין מה שבית הספר מציע לבין מה שהישראלים מחפשים, ואינני יודע אם הם מוצאים. אוקיי, אם יש לנו כמה שעות, אז אשמח להאריך. אבל קודם כל כמה דברים. א', בנוגע למה שהזכרת, אני רוצה להיות ברור מראש. כל ילד שרוצה לבוא לצ'אט, זה לא עניין של כסף. כן? יש לנו משאבים, יש תוכנית לעזור למשפחות שמתמודדים עם העניין הכספי, ואני, זו עכשיו שנה תשיעית שלי בצ'אט, אני קיבלתי בבית הספר קרוב ל-3,000 תלמידים. בלי עין הרע. יש אולי מקרה אחד במשך כל הזמן, שהבית ספר והמשפחה, ומשפחה מסוימת, אנחנו לא היינו יכולים להגיע להסכם, הסכם בינינו על שכר לימוד. אז משפחה אחת מתוך 3,000 תלמידים. 3,000. כמה מתוך 3,000 תלמידים הם מבתים ישראלים? שאלה מצוינת. לפי הערכה שלי, בין 10-15%. אולי אפילו לא כולל משפחות שהיו בארץ בתקופה מסוימת. זאת אומרת, משפחות קנדיות, חלקם עם הורה או אבא או אמא הם ישראלי, והבן זוג או בת זוג הם קנדי. לא נעסוק בסוגיה מי הוא ישראלי. בדיוק. אבל ישנה נוכחות ישראלית. בוא נגיד ככה, כשנכנסים לצ'אט,
קוראים, שומעים הרבה עברית במסדרונות. הרבה, הרבה. בנוסף לזה, יש לנו הקבוצה הגדולה ביותר של שליחים מורים מישראל באף בית ספר בעולם. יש לנו השנה 15 מורים ישרים מישראל. כן, דוברי עברית, מדברים עברית בכיתות כל הזמן. בנוסף, יש עוד אולי 50-60 מורים בין שני הקמפוסים שלנו שהם דוברי עברית. אז הנוכחות הישראלית מורגשת, הסגנון והאווירה. בהחלט, בהחלט, בהחלט. וגם אפילו בחיים היומיומי, אתה הולך במסדרון של צ'אט, אתה רואה מפות של ישראל, כל מיני דיווחים מישראל, מהעיתונות, דברים, כל מיני פעילויות שמרכזם בארץ. בעוד כמה שבועות אנחנו נשלח 50 תלמידים, 51 תלמידים מכיתה י' לישראל לטיול שנתי. אז יש נוכחות ישראלית. יש נוכחות ישראלית. אז איפה הפער? מה אתה רואה את הפער? אז אם ברשותך אני אספר לך סיפור, איך אנחנו, ואני מדבר דוגרי, כן? איך, מה הניסיון שלנו? הצופים שלנו מדברים רק דוגרי. יופי, אוקיי. אז יש לנו שפה משותפת מיד. כל שנה אני מקבל במשרד שלי משפחות מישראל. והם אומרים, רוב הזמן בדיוק אותו המנטרה, right? אנחנו לא צריכים בית ספר יהודי, אנחנו מדברים עברית בבית, אנחנו מדליקים נרות בליל שישי, יש לנו ארוחת ליל הסדר, וכל קיץ אנחנו לוקחים את הילדים לבקר סבא וסבתא בארץ. וזה מספיק, לא צריכים את זה. לא צריכים, לא צריכים. די מוכרת. אבל חלק מהמשפחות האלו חוזרים אליי בעוד שנתיים, כשהבן או הבת בי' א', ואומרים, בבקשה, אתה חייב לקחת את הילד שלנו מיד לצ'אט. למה? בני שאחרי שנתיים הם מבינים, א', לבן או בת בבית ספר ציבורי אין להם חברים מישראל, לפעמים יש להם גולפרנד, בויפרנד, מעדה אחרת, right? בוא נגיד. א', בי' א', הבן או הבת כבר קנדי, ואומרים, אנחנו לא מעוניינים לבקר סבא וסבתא. כן, אנחנו לא רוצים, שמענו בבית ספר, מהחברה, כל מיני דברים על ישראל. לא מעניין אותנו כבר. אז זה מאוד, קודם כל זה מאוד טרגי, זה מאוד טרגי. ובית, זה מספר לנו על הבעיה של התאקלמות, של קליטה בריברס ככה, של משפחות ישראליות שמגיעות לקנדה. היהדות והיהודיות, ה-Jewishness של המשפחה בקנדה, זה שונה לגמרי מהתנאים במדינת ישראל. קודם כל, התרבות הכללית בארץ זה תרבות יהודית. כאן זה בהחלט לא. זאת אומרת, בארץ מבלי לעשות שום דבר. מבלי לעשות שום דבר, אתה יודע שבחגים אז זה חופש, right? הכביש מזכיר, לוח הפעילויות. התוכניות בטלוויזיה, כן, אנשים מדברים על זה, יש משפחה, יש קהילה. כאן, בכל מקום בחוץ לארץ, צריך לעשות מאמץ. צריך להשקיע כדי לשמור על זהות הישראלית וזהות היהודית. אבל כאן יש בעיה. אנחנו, הישראלים, קשי עורף. עם ישראל בכלל, אבל הישראלים, יש לנו הרבה ביטחון במה שאנחנו ובשיטה. ובאים למקום מגורים בגולה, עם תקווה והחלטה בעצם שאנחנו לא צריכים להשתנות. אנחנו כמו שהיינו, היינו בסדר. היהדות באותה רמה מתאימה לנו. ולכן ניכרת שאיפה אצל המאגרים היותר חדשים לחפש ואפילו ליצור כאן את אותה סוג של רמת יהדות.
כמו שיש בארץ, ולא בקלות מוכנים לו להבין או לגלות גמישות ולהשתנות. אוקיי, אז צעד ראשון חייב להיות היכרות בזה שהמצב שונה. כן? צעד ראשון. בלי זה, כמובן, יש לנו אנשים שאומרים לנו, אנחנו רוצים שאתם תלמדו בגרות בבית ספר, right? תביא מורים בישראל, אנחנו רוצים שהבנים שלנו ילמדו בגרות וזהו. זאת לא המציאות. אז מה אנחנו עושים כדי לאפשר לכולם להרגיש נוח בבית ספר שלנו? ואני מאוד מקווה שהצופים שלכם יבינו שכאן בטורונטו הם הגיעו לקהילה היהודית, אחד מן המיוחדות ביותר בכל העולם, ובמיוחד אצלנו בבית הספר. מפני שאנחנו מה שקוראים Community School, בית ספר קהילתי. זה בית ספר קהילתי נוסח יהדות צפון אמריקה. אין דבר כזה בארץ. אין דבר כמו צ'אט בארץ, והסיסמה שלנו שאנחנו רוצים להיות user friendly. אינני יודע איך להגיד את זה בעברית, איך אומרים את זה בעברית. משתמש ידידותי. יופי, תודה רבה. אנחנו user friendly. אנחנו לא שייכים לאף זרם ביהדות. אנחנו לא אורתודוקסים, לא דתיים, לא קונסרבטיבים, לא רפורמים. אנחנו מברכים על כולם שמגיעים אצלנו לבית הספר. יש לנו רק, אני תמיד אומר להורים, יש רק הפרדה אחת שאנחנו מכירים בו. וזה ההבדל בין יהודים רציניים ויהודים לא רציניים. ואנחנו מנסים ליצור ולחנך את התלמידים שלנו להיות יהודים רציניים. ולא משנה איפה בקשת או איפה איך אומרים, parameters הם עומדים. אז אם ההשקפה המיוחדת הזו, אנחנו מצליחים לקבל אצלנו תלמידים מכל המגוון היהודי. יש לנו תלמידים שהם דתיים, פחות דתיים, מסורתיים, אנטי-דתיים, כן? חילוניים. כולם תחת קורת גג אחת? כולם תחת קורת גג אחת. בגלל זה אמרתי שזה מוסד שאין אח ורע בארץ. השליחים שלנו אומרים שהם חוזרים לארץ, הם תמיד רוצים להתחיל חי, בית ספר חי, Community Hebrew Academy Israel, right? עם ראשי תיבות. אבל זה מקום מאוד מיוחד. זה דבר שלא רק שלא קיים בארץ, קשה, זה נוגד את כל המציאות בארץ. כל כך התרגלנו בארץ שהממסד מחולק ומפוצל כמו קטלוג. בית ספר לאיזה חלק מהציבור, והציבור המגיע, חלק גדול מהציבור שמגיע לכאן, מוצא את בתי הספר, והוא אומר, זה הרי בתי הספר שאליהם לא שלחנו בארץ. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על אחד מן הסימנים המובהקים של כמעט כל בית ספר יהודי בחוץ לארץ, וזה חובש כיפה, רק כיסוי הראש. נקודה חשובה, שאנשים רואים את זה כסמל, כגושפנקה. אוהו, אז, אבל, בבקשה, נא להקשיב היטב. בחוץ לארץ, הכיפה זו אות הזדהות אתנית. אלו שרוצים להבין את זה באופן דתי, בבקשה. אבל אצלנו בצ'אט, הכיפה זה אות הזדהות אתנית, ואין שום קונוטציות כמו שיש לצערנו בארץ. אלו שאפילו לא רוצים לחבוש כיפה אצלנו, בבקשה, הם יכולים ללכת עם בייסבול האט או איזה בדיוק. נכון שזה מחסום מסוים, מחסום פסיכולוגי, מחסום אפילו רגשי.
אבל זה חלק מההתאקלמות שצריך להבין. ואנחנו מודדים את המשפחות לראות כניסת הילד לבית ספר יהודי כאילו הרפתקה משפחתית. זה לא מחייב אף אחד. אף מורה בצ'אט לא יגיד לילד, תראה, אתה צריך לשמור את השבת, או אתה לא יהודי טוב. אנחנו אומרים, אנחנו בונים על מה שיש פוזיטיבי ברקע המשפחתי, במסורת המשפחתית. כל מה שפוזיטיבי זה טוב. כל היתר, אומר, יש ביטוי באנגלית, Judaism must be caught, not taught. אתה יכול ודאי לתרגם את זה לעברית. את היהדות צריך לקלוט ולא להטיף. פחות או יותר, כן. אז אנחנו, וזה כל הפילוסופיה שלנו. בנוסף לזה, ילד שמגיע לצ'אט, יש לו ספורט. אנחנו, יש לו יותר מ-50 צוותי ספורט שאנחנו שולחים, אם זה בסקטבול, אם זה הוקי, אם זה פוטבול, כל מיני, לבנים ולבנות. א', ב', הפעילות חוץ מהכיתה זה מאוד מאוד ענפה. יש לנו כל מה שהם רוצים, דרמה, ספורט אמרתי, דו-שיח, כל מה שהם רוצים. נחזור לעניין שלנו קצת. בבית הספר כאן, אצלכם, לומדים לימודי יהדות יותר שעות ממה שלומדים בארץ? בבית ספר ממלכתי, כן. כל ילד בצ'אט לומד 12 שעות של לימודי יהדות כל שבוע. בדרך כלל בארבע מסלולים, אחד תנ"ך, אחד עברית כשפה וספרות, אחד תולדות עם ישראל ואחד או תושב"ה או גמרא תלמוד. דרך אגב, אנחנו בית ספר היחידי בעולם, ככל שאני יודע, שאפשר להיכנס לכיתה ולמסור ילדה שהיא בת למשפחה רפורמית או חילונית, לומדת גמרא, רש"י ותוספות בעברית. אין עוד בית ספר בעולם שאפשר לראות את זה. אבל גם כל, אם מותר לי דקה, כל הלימודי יהדות אצלנו הם מוכרים מצד ממשלת קנדה, והם כולם fully accredited, כמו שאומרים, ורוב התלמידים שלנו נכנסים לאוניברסיטאות חלקית על סמך הציונים שלהם בלימודי יהדות. כן, זה ידוע שבתור בית ספר תיכון הרמה היא גבוהה, ומי שמסיים תיכון יש לו הצלחה, סיכויים יותר גבוהים להצלחה בהמשך הדרך. ביחס, בהשוואה למה שלומדים בארץ, אז יש יותר שעות לימודי יהדות כאן? מאוד יכול להיות, במיוחד אם עושים השוואה בינינו ובין בית ספר תיכון ממלכתי בארץ. אבל כפי שאמרתי, זה user friendly. אז הילד שחי בצפון אמריקה, ילד יהודי, ולא משנה מה הרקע שלו, אם רוצים א', להבין מיהו, מאין הוא בא, כן? ומה משמעות החיים, ומה משמעות הרגשי של הירושה היהודית, כן? צריך להשקיע בידע הזה. ישנה איזושהי הנחה שאנחנו, יש לנו תרבות יהודית, והרבה, אני חושב שזה כטעות, הרבה הורים חושבים שאני לא רוצה לימודי יהדות וידע יהדות, רק תרבות. אבל ככל שעובר הזמן רואים שעבור הדור הצעיר התרבות זה נטול תוכן, זה רק עניין של זמן שהילדים אומרים להורים, אתכם מעניין בדיחות בעברית של הגשש, אותנו לא. בדיוק. מוזיקה כזו, מוזיקה אחרת. והתרבות, דבר שנמוג עם הזמן. אבל עדיין, אני חושב שההורים נרתעים שגם חובשים כיפה וגם לומדים יותר לימודי יהדות. האם זה נכון לחשוב שאחת הסיבות ליותר שעות זה בגלל השפה העברית? שזה כן. בארץ אין בזה כל כך צורך? זה ודאי. כל ילד עושה לפחות 3 שעות בשבוע של עברית כשפה, בספרות וכו'. אותו דבר,
אם רוצים לשמור על זה, לדוגמה, אנחנו נפגשים עם, עם הרבה תיכוניסטים ישראלים שגרים כאן, שכבר אחרי 4-5 שנים, אחרי שהם עזבו את בית ספר יסודי בארץ והגיעו אלינו, הם שכחו לגמרי איך לכתוב ואיך לקרוא עברית. והעברית זה הכל מה, רק מהשמיעה. מלא שגיאות. זה אלה ששכחו. אלו ששכחו. אבל מה יעשה הילד שלי, בבית הספר שלכם? הוא מדבר עברית בבית, ופעם בשבוע כותב מכתב לסבתא בעברית. הוא לא ישתעמם בכיתות האלו? בהחלט לא. בהחלט לא. קודם כל, יש לנו, בכמה שכבות, כשיש לנו מספיק תלמידים, יש לנו מסלול מיוחד לישראלים. דוברי עברית. עברית ברמה גבוהה יותר. ברמה עברית על בריאה, כן? כפי שאמרתי, יש 40-50 מורים שהם מדברים עברית, והם יכולים להגיע באמת לרמה מאוד מאוד מתקדמת בעברית, בספרות, גם קלאסית וגם מודרנית. יש לנו, לדוגמה, אופציה לעיתונות עברית שהם קוראים 3 שעות בשבוע את העיתונים מישראל, ויש דיונים על זה, ויש הם צריכים לנתח את הדיווחים על החדשות מישראל, יש לנו אינטרנט מישראל. אז בהחלט אחד מן היתרונות מזה שאנחנו בית ספר גדול מאוד, אנחנו יכולים לספק הרבה מסלולים מקבילים, כולל מסלולים כמובן בעברית. אבל זה יהיה מצב שילד שההורים למדו בתיכון ממלכתי בארץ, והבן לומד כאן, אז הוא יבוא הביתה עם שיעורי בית או פרויקטים בדברים שההורים לא למדו ולא יודעים. רמת הלימודים שלו בתורה באמת יותר. זה לא רק, זה יכול להיות, אבל זה לא רק בתורה, זה בתולדות עם ישראל. כן? ילד יכול לבוא לדבר עם ההורים. יש לנו הרבה מקרים מבקרים מישראל, שהם משתוממים על, לדוגמה, מה שאנחנו מלמדים על היסטוריה של הציונות, על היסטוריה של עם ישראל בכל מיני ארצות. אבל זה מזוודות שהיא הכרחית להיות יהודי בתפוצות. ולי זה בדיוק כפי שאתה אמרת, כשהשנים עוברים, אז יש ירידה באינטנסיביות של התרבות. של התרבות. בלי ידע אין תרבות. בלי ידע אין תרבות. אין בסיס, אין בסיס. אז, ואנחנו עושים את זה, הכל בדרכי נועם, כן? הכל בדרכי נועם. לא, יש לכם שם כזה, זה בית הספר. יופי. אז אני, וכמובן, וזה מאוד רלוונטי לצופים כאן, שגרים ב-905, בשנה הבאה אנחנו נפתחים את הבניין החדש שלנו Bathurst, כולם יכולים לראות את זה כבר, זה בשלב בנייה מתקדם. זה יהיה אחד מן בתי ספר המופארים ביותר בכל צפון אמריקה. זה יחבר את הסניפים שלכם? לא, אנחנו נשאר עם 2 סניפים. אחד דרומי, אחד צפוני. אבל צ'אט זה מוסד מאוד מעניין. זה מוסד חינוכי מהרמה הגבוהה ביותר, ואנחנו מאוד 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 רוצים לראות את כל הילדים של הקהילה היהודית ושל הקהילה הישראלית אצלנו. יש לנו מה להציע. דבר טוב. כן. דברים טובים. האמת היא, ההיגיון הוא פשוט. אם אנחנו קצת נכניס גמישות, אז כשם שאף אחד לא מתעקש ללבוש בגדי חורף בטורונטו כבגדי החורף בתל אביב, כמובן שכאן צריכים להתרגל לסוג שונה של הלבשה חורפית, אולי שיותר קר. אז כך גם בלבושים היהודיים. אנחנו מגיעים לגולה, אנחנו חייבים
לחזק את מערכת החיסון נגד השפעות זרות, ולהוסיף, לחזק את הבסיס. אבל הבעיה היא שלוקח זמן, ולפעמים אולי יותר מדי זמן, עד שהסוויץ' של האנטי-אסטאבלישמנט, או בכלל אנטי שלפעמים מגיעים מהארץ מסיבות שונות וחלקם מוצדקות, אבל אמרתי כבר בהזדמנות קודמת כאן, על אנטי אי אפשר לבנות. חושך זה רק היעדר של אור. אי אפשר לבנות ממנו. אז אמרו לי, קבוצה שנפגשנו לאחרונה, זה נכון, אבל לא תהיה ברירה. צריך לחכות שיעבור דור, האנטי או הכעס יירגע, ורק אז יוכלו להגיע להשתלבות הזו, לאינטגרציה הזאת. ודאי שיש אנשים שחושבים ככה, אבל זה פשוט מאוחר מדי, מפני שההתבוללות... הילדים זה... גודלים בינתיים. הילדים גודלים, ההתבוללות היא דבר מאוד מאוד חזקה, ואנחנו עוד פעם, אחד מן הטרגדיות של דורנו היא האימות בין זרמים ביהדות בישראל. כפי שאמרתי לך פעם, אפשר להשאיר את או צריך להשאיר את המזוודות הזה של האימות בבן גוריון. בבן גוריון. להגיע לכאן עם ראש פתוח. עם ראש פתוח. מפני שהמצב זה שונה. ואנחנו עם כל הקהילה היהודית רוצים ומברכים ומאחלים את הילדים של הקהילה הישראלית אצלנו. אז נסיים ונאמר תודה. נאחל לכם הצלחה בעבודת הקודש. הצלחה של עיצוב תור העתיד. ולכם, הורים, אבא ואמא, סבא וסבתא, ולכולנו, עכשיו הזמן, כאשר הילדים בגיל בית הספר, זה הזמן לזרוע ולהכין תשתית. בגיל מבוגר יותר, לחפש איך להטיף, איך לחמם את הרגש היהודי, אין כל כך הרבה מה שניתן לעשות. עושים, אבל אין כל כך הרבה. עכשיו הזמן, להכין תשתית שהיותו יהודי יהיה דבר שידבר אליו. שלא יהיה רק יהדות, ההורים שלי נהנים מבדיחות בעברית או תרבות ישראלית, אבל אני כבר קנדי, ובתור קנדי אינני יודע את יהדותי. למנוע זאת, יש לנו בתי ספר, יש לנו מערכת חינוך, עכשיו הזמן. נעשה את הכל, כמו שיעקב אבינו היה בסביבה שלילית, אבל הוא מעיד על עצמו, לא ישנתי ולא עצמתי עין, עמדתי על המשמר. להקים דור דורש מחויבות, השקעה ומאמצים. וכשמתאמצים וזורעים, ודאי ובוודאי צומח. אז שיהיה לנו באמת הצלחה במשימה החשובה מכל, לעצב דור, לעצב עתיד נאה ויאה, והכי מפואר לעם ישראל. אנחנו עוד נמשיך בנושא זה, לפי השאלות והצעות שנקבל מכם, נזמין עוד אורחים, נזמין שוב את אותם אורחים, ונענה לשאלות, ונשוחח בדברים שחשובים לכם, ההורים, בגלל שהיעד הוא לעזור ולסייע עד כמה שרק ניתן. אז שלום, תודה שהשתתפתם איתנו, תודה על האירוח בביתכם, ולהתראות. תודה לך, הר שביב, ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה.